מגעת יד וימנו קם צדיק וכל כך מרשון מגעת יד וימנו קם צדיק אוי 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 Babish voices with all of your people Lemala, lemala, etakia shteo Lemala, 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 etakia kolenu lemala במזמונים, הגיעו את הדמור הזה, איך נזכר?
פרשת השבוע שקראנו היום, תורה מזה אומר לנו שיין פילדיניום הרי ירד במצרים עם כל ביתו. מזל טוב, מזל טוב. שנה, בשבת קודש, כמו שהיה איתם כשם הרמריה, אישר אסקולדוס, אומר זוהר החדש שאלי, זהו יעקב אבינו, כך הוא אומר. ראש השנה לאילן, כולם שואלים את המשנה הראשונה, מה זה לילה? הלילה לא, זה שבות לשוני, שתי כוונות, אחד מזוהר החדש, שהוא אומר לאילן, זהו לאילן, זהו אילי, פשוט השבוע, אותם מהאותויות, וזהו האילן, זהו מייקל אבינו, שהוא היה זה שהשליש את כל הקדושה. שזה ט"ו בשבט לאילן. מה, למה אתרוג דווקא? אני לא רוצה להאריך, רק נקודה שכדאי להם לדעת את זה. לאילן, כל המצוות בסוכות היה עשרי כלולב, הדס והרובה. הדס עם הרבות הם לא פירות, לולב זה כן פירות, דקל זה תמרים, אבל מה מברכים לא על התמר, אלא על העלים של התמר, עלי לולב. על מה כן מברכים? רק על האתרוג, הוא הפירות. ראש השנה לאילון זה האתרוג. אז הרב מסביר למה דווקא על האתרוג. הגמרא אומרת אפילו בסוכה ככה, איפה יודעים שאתרוג פרי סודו? אדר משנה לשנה. עד היום אנחנו יודעים, יש לי שאלות אפילו בהלכה, אפשר לברך על אתרוג לפני שנה, מברכים השנה, כי האתרוג יכול לסבול כל השנה באילן. כל פרי יש לה עונה. בא החורף, נופל הפירות. בא הקיץ, נופלים הפירות. איזה פרי יחיד שיכול את כל הריחות זה האתרוג. כל מיני ריחות, אם ריחות סוערות חלילה, אם זה חם גבוה חלילה, שריפות חלילה, אבל האתרוג סובל את הכל. אז העניין שיש לנו בחתן במצווה שלנו הערב, איזה זכות מיוחדת יש לחתן הזה, שהוא זוכה לקשר את ט"ו בשבט עם ט"ו בשבט ביחד, לאילן. כל רוחות שבעולם לא יזיזו אותו, הוא יישאר על מה? על השורש שלו. לקיים את פרקי אבות, וזו הברכה שאפשר להגיד לחתן, כל שמאי סוב, מרובי מחוכמוסוי, אז זה דוימה, לאילון שענפה אף מועותים, ושורשף מרובין. יש לה הרבה שורשים לחתן הזה, אז מאי סוב המצוות שקיבל כבר מצווה, יהיה אפילו מאות עם כמה שאדם יכול, אבל על מה הוא יאיר את עצמו? על השרשים שלו. זהו האתרוג שכל רוחות שבעולם, כמה עבר בצלל בחוץ לארץ את כל הרוחות האלו, כאן בארץ ישראל לצערנו הרב, יש הרבה רוחות סוערות, צריכים איזה כוח יש לעמוד במסירות נפש של אדמו"ר הריי"צ, שעשה מסירות נפש, ואיזה כוח של האתרוג. זהו האתרוג, זה הדוגמה של יעקב אבינו, שהוא נותן כוח לכל אחד השורשים לא להתפעל משום רוחות בעולם. יהי רצון שיהיה נחת להורים ונחת לכולנו, שכבר נזכה שי' שבט, יום שהרבי התחיל להאיר את העולם, וט"ו בשבט שזה ראש השנה לכל הפירות שלנו, לכל בית ישראל, שנזכה ששני ימים אלו יאירו את אותנו, שיש שמחות כפשוטוי ושמחה אמיתיס, שזהו הגאולה השלמה במלואה, מלכה דוד מלכה משיחה, משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. מה זה עובד?